אני מתכבדת להזמין את המרצה הבאה שלנו, פרופסור דניאלה דווק, שעוסקת בגיאוגרפיה בעולם העתיק, גם של יוון וגם של רומא, וגם ספרה האחרון עוסק בתפוצה של הידע הגיאוגרפי במקורות שאינם טקסטים, מקורות שאינם טקסטואליים. ופרופסור דווק תרצה לנו היום על יציאת מצרים כטרגדיה יוונית. אז דניאלה, הבמה היא שלך. מועדים לשמחה, חג שמח. היה לי פרומו קטן בדברים של דוקטור קורזקובה, שהזכירה את הסופרים ההלניסטיים, והזכירה בחטף את יחזקאל הטרגיקון. אנחנו שומעים מתוך עדות מאוחרת יותר של אוזביוס מקיסריה ושל קלמנט מאלכסנדריה, על כותב טרגדיות יהודי בשם יחזקאל, שכתב טרגדיה בשם אקסגוגה. אנחנו תכף נדבר עליה. הם גם מוסרים ציטוטים נבחרים מתוך הטרגדיה הזו. יש לנו למעשה קרוב ל-300 שורות מהטרגדיה, שמתארת חלקים שקשורים לסיפור של יציאת מצרים ושל היהודים במצרים. אלה הדברים שמונחים על השולחן שלנו. שם, כותרת, כמה שורות. עכשיו אנחנו צריכים פשוט לשאול שאלות. אנחנו נמצאים בחג השאלות. יש לנו את הנתונים, ואנחנו מתחילים לשאול שאלות על מה שנמצא בפנינו. אנחנו רוצים לדעת מי הוא היה, מה הוא כתב, מה אנחנו יכולים להסיק מתוך הדברים שנכתבו, איך זה מתקשר בכלל כטרגדיה, למה הוא בחר דווקא בסוגה הזאת של טרגדיה, ומה הדברים בתוך הטקסט שיכולים ללמד אותנו משהו על זמנו, על תקופתו, על התפיסה, על המסירה של יציאת מצרים. אם כן, אנחנו יודעים בסך הכל שהשם של של הכותב הוא יחזקאל, מה שמלמד אותנו כנראה על מוצאו היהודי, ששמו של החיבור הוא אקסגוגה, לא אקסודוס, שבדרך כלל זו המילה שמשתמשים בה כדי לתאר את היציאה, היציאה היא מילה ליציאה, כן? אקסודוס זה גם יציאה כחלק מהמבנה של התיאטרון, אבל זה גם יציאה או צעידה החוצה שמשתמשים בה כדי לכנות את היציאה של היהודים ממצרים, יציאה ולא גירוש, כמו שראינו בגרסה האנטי-יהודית, וזה גם מובן גם השם של ספר שמות, שעל שמו שהוא בעצם היסוד של הסיפורים שמופיעים בו, אלא אקסגוגה, שזה בעצם, כן, אגוגה זה מסע, זה יכול להיות מסע, זה יכול להיות תנועה, זה יכול להיות הובלה, זה יכול להיות הבאה. אנחנו מכירים את המילה סין אגוגה, שזה להיות ביחד, שזה כמובן המילה לסינגוג, לבית כנסת, או לכינוס, או לכנסת. וכאן יש לנו אקסגוגה, זאת אומרת הובלה החוצה. זהו שמו של המחזה, או אני אדייק כאן, של החיבור שממנו יש לנו ציטוטים של שורות. תכף אנחנו נראה מדוע אני מדייקת בעניין הזה, שממנו יש לנו 269 טרימטרים ימביים. כלומר, השורות האלה שמצוטטות בעצם בצורה של פרגמנטים, פרגמנט זה חלק של יצירה שלא השתמרה בשלמותה, השורות האלה שהשתמרו בצורה של חלקים, שאין ביניהם גם רצף, אני מיד אציג אותם בקצרה, כתובים במשקל מסוים, כתובים במשקל מסוים שמיד מסווג אותם בקטגוריה של הטרגדיות. אריסטו, בחיבורו הפואטיקה, דיבר על כך שבעצם בשירה יש שלושה סוגים עיקריים שהתוכן מכתיב את הצורה שבהם משתמשים במשקל שלהם או בתבנית. כן? התבנית נלקחת על פי התוכן שרוצים להעביר. יש את המשקלים של הדרמות, שאלה הטרימטרים הימביים, יש את המשקלים של הליריקה, של השירה הלירית האישית, ויש את המשקלים של האפוס. נשאיר את זה כרגע בצד, או אולי אפשר כבר, כן? אמרנו שאנחנו רוצים לשאול כמה שיותר שאלות, אפשר כבר לשאול. מדוע בעצם לכתוב על יציאת מצרים, על ידי מחבר יהודי בצורה של טרגדיה? לא היה מתאים יותר לכאורה לכתוב את הדברים בצורה של אפוס, של סיפור הרואי, של הצלה גדולה, של ניסים מופלאים?
לא היינו חושבים על הדברים כטרגדיה, אלא אם כן זה טרגדיה של גורם אחר, כמובן, של המצרים. מי הם הדמויות שאנחנו יכולים להכיר אותם דרך הפרגמנטים שיש לנו? כמו שאנחנו רואים, בסך הכל 269 שורות, 269 שורות. אז יש לנו שם משה, ציפורה, חום. אני אזכיר שיש שני תרגומים לעברית, שניהם זמינים במרשתת, אתם יכולים להשיג אותם בקלות, אחד של שלמה שפן ואחד של שמעון בוזגלו. שלמה שפן בחר לתרגם את חום ככוש, אולי, כן, הוא מסביר שם, אולי בקשר לציפורה, כי הוא חושב שכוש, הדמות שם, שיש לה שורה אחת בלבד, היא אחיה של ציפורה. רגואל או ראואל, תאוס, שזה האל, או קולו של האל, שוב, אנחנו צריכים לחשוב, האם באמת זו הייתה, זה היה המחזה שהוא עלה על הבמה? האם זו באמת הייתה טרגדיה שהוא מחזה? עוד שאלה, שאולי ננסה אחר כך עוד כמה דקות לסגור ולענות עליה, יש אנגלוס, מלאך, או שליח, יש מצרי שבא ומספר על מה שקרה על הים, ויש סקופוס שהוא צופה שבסוף, או בקטע האחרון שמצוטט, אנחנו לא יודעים אם זה סוף המחזה בכלל, מספר, כן, מביא מידע למשה על מעיין מים, ויש שם איזשהו סיפור מופלא על אוף החול, אנחנו לא נספיק לגעת בו כאן. אבל אלה הדמויות שאנחנו יכולים לראות מתוך השורות. אז אני אתן כאן עכשיו טעימה קצרצרה של הדברים, כל הקטעים בכלל, בכללותם הם קצרים מאוד, אבל ננסה אולי מתוכם להסיק כמה מסקנות לגבי השאלות ששאלנו. אז נראה למשל את השורות הראשונות שמצוטטות, שהן בעצם מונולוג של משה, שמדבר ומתחיל כך, מעת אדמת כנען יעקב עזב, אני השתמשתי בתרגום של שלמה שפן, כי הוא קצת ארכאי, ואני חושבת שזה מתאים לרוח הדברים. התרגום של שמעון בוזגלו הרבה יותר עכשווי, בשפה עברית מודרנית יותר, יש יתרון לזה ויש יתרון לזה. מעת אדמת כנען יעקב עזב, וירד אל מצרים עם 70 נפשות, ביתו, וילד שם עם רב, סובל, נענה, וחי חיים קשים בצער וצרה. ועד היום הזה סבול נסבול רבות, מיד אנוש אבל ותחת יד מושלים. יש לנו מצד אחד כאן איזושהי התחלה שמאוד מתכתבת עם מה שאנחנו מכירים מהחומש, כן, מהתורה, ממה שהיהודים הכירו. ואם מסתכלים בשורות האחרות גם כן אפשר לראות ממש אחד לאחד שיש לו כאן בעצם פרפרזה על אותם דברים, אבל יש כאן איזושהי הבלחה קטנה, עד היום הזה סבול נסבול רבות מיד אנוש, אבל ותחת יד מושלים. כי את עמנו את רעה פורץ ורב, חיבל פרעו המלך תחבולות עורמה לרוב נגדנו, כי בחומר ולבנים ובכל עמל בניין, הנה בני תמודה ולמען הנותם בנה ערי מגדל. אחר פקד ויצב לעם העברים, משלך כל בן ילוד אל עומק הנהר. זה הרקע, ועכשיו זה מתחיל להיות המונולוג האישי. ואז, בלידתה צפנה אותי עם מי, לי כן הגידה חודשים שלושה. ויהי כי לא יכלה, רק שנייה, אני לא יודעת למה הסרגל הזה למטה מסתיר לי את ההמשך, כשהיא לא יכלה להצפין, אז היא נתנה אותו, כן, היא שמה אותו על היאור, ומרים השגיחה מרחוק. ממש אחד לאחד מה שאנחנו מכירים, ועם רמז, איזושהי רמז עכשווי לסבל. יחזקאל, כנראה, או מה שאנחנו יודעים, חי במצרים. הוא משורר, כנראה הלניסטי, משייכים אותו לתקופות שונות. יש גרסה שאומרת שאולי היה אחד מה-70 שתרגמו את התורה, ולכן הוא משתמש גם כן בגרסאות או במילים דומות לגרסה היוונית של תרגום ה-70 לתורה, ויש כאלה שמשייכים אותו לתקופה מאוחרת יותר, בסביבות 200 לפני הספירה, אבל אין ספק שהוא משורר הלניסטי שמכיר את היוונית שלו, אבל מאוד מאוד מכיר כמובן, או מאוד, כן, הוא יהודי בבירור. קטע אחד שכמובן אין לו מקבילה בתורה, בחומש, הוא קטע שמתאר את חלומו של משה, שהוא מספר אותו לראואל חותנו. נדמה לי כי עלי פסגת סיני עומד כיסא ניסה ורם, מגיע עד שחקים, עליו יושב אדם אציל ונשוא פנים, עטור בעטרה ומחזיק שרביט גדול ביד שמאלו.
הוא בימינו אליי, רמוז רמז, והעמוד לפני כיסאו, הוא לי מסר את השרביט ועל הכס הרם ציווני שבט, כתר מלכות נתן עלי ראשי, והוא מכס ירד, ראיתי אז סביב הארץ את כולה וכל אשר קרבה ובשחקים מעל, ושפע כוכבים עלי ברכי נפלו, אני ספרתי את כולם, זאת אומרת יש כאן איזשהו מחזה, וראואל הוא יתרו בעצם, אחד השמות של יתרו, או חותנו של משה, נותן, כן, אומר למשה שיזרום עם, עם החלום הזה. זאת אומרת שזה מבשר לו טובה ושעליו ללכת עם החלום. דמות נוספת, או אם אנחנו מדברים על מחזה, זה לא דמות משה שפן, שלמה שפן, נותן לה את, את התפקיד של קול האל, כן, קולו של, של תאוס, אומר ככה, ובעת אל ארצכם תבואו, אחרי משחר יום צאתכם מארץ המצרים, שבעה ימים תמימים בדרך תעשו, וזה מעניין, זאת אומרת שהדרך היא דרך של שבעה ימים, זכור מדי שנה באלה הימים, חלות מצות אכול וחג עשות לאל. הקריבו לאלוקים כל בכור בבעל חי, וכן כל בן בכור אשר תלד אישה, זאת אומרת יש כאן איזשהו ציווי עם פרטי פרטים של קורבן הפסח, ושל מצוות שקשורות ביציאת מצרים. הכל ביוונית, הכל בטרימטרים ימבים, הכל אולי בטרגדיה, לא בטוח. אבל יש כאן משהו, כן, אנחנו רואים כאן משהו חדש, העניין הזה של השבעה ימים, ההסבר של שבעה ימים לחג כחלק משבעת ימי המצעד שהם עשו, דבר שאנחנו לא מכירים אותו, או גרסה. וההנחיות, לפי מכסת בתי אבות לבני עברים, בעשירי לחודש זה יוקח מצון, ובני בקר תמימים, שמור אותם ימים עוד ארבעה, ולעת ארבעים תקריבו, וכות אוכלו את הבשר, צלוי באש כולו על כל קרביו. זאת אומרת, יש כאן ממש ציווי בחזרה של הדברים. אני מזכירה שאחת השאלות שהעלינו, על סמך מה שמונח על שולחננו כרגע, הייתה גם, מדוע הוא כותב טרגדיה? מה התוכן שלה? ולמי הוא כותב? זאת אומרת, מי הוא קהל היעד? למי יחזקאל כותב טרגדיה ביוונית, שבעצם חוזרת על הדברים שמופיעים בתורה. וסוף הנאום של כל האל, החג הזה, חג המצות, שבעה ימים תחוגו לאלוקים, לא יאכל חמץ, כי דרור יקרא לך האל מכל צרות, לא רק מצרות מצרים, ומי שיעבוד יוציאך בחודש זה, ראש חודשים וראש זמנים על כן יהי. זאת אומרת שיש כאן שוב אולי איזושהי סגירת מעגל למה שאמרנו קודם, איזושהי רמיזה לצרות עכשוויות שהמחבר רומז אליהן. אני אציג כאן בקצרה גם כן, ממש ביאף המצרי, מספר ממש את החוויות שלו מנקודת ראותו. פגשנו את מחנה העברים, אימא מקנה לרוב, תינוקות, לתינוקות הגישו מאכל, אבל כולם בלי נשק בידיהם. בכי והילל נסו נסעו, זאת אומרת, יש כאן באמת איזושהי אולי אווירה של טרגדיה ושל צרה, ואז החלו הראות מופתי האל, פלאי פלאים, טיפת היתרומם, עמוד ענן גדול מאוד, הוא מספר בדיוק, הוא גם נתן איזשהו תיאור מדויק של המערך הצבאי של הכוחות המצרים. זה מעניין, כי זה קשור אולי לדברים אחרים, ועכשיו אנחנו בעצם שואלים, אם זאת טרגדיה, מה היה בחלקים החסרים? אם באמת יש חלקים חסרים? יש ניסיונות של חוקרים, אחת המהדורות היא של הווארד ג'קובסון, מומלץ גם זמינה ברשת, בצורה לגלית, כ-PDF. אפשר לראות שם ממש דיון בכל הדברים האלה, ניסיונות לשחזר מה היה חסר. האם למשל הייתה, כן, אם אנחנו מדברים על טרגדיה, האם הייתה מקהלה? ואם הייתה מקהלה, מי היו אנשי המקהלה? אם אנחנו מדברים על העלילה, את מי היינו בוחרים לאייש כאנשי אותה מקהלה? המצרים, בני ישראל, בנות יתרו אולי, צריך לחשוב על זה. ואין לנו שום שריד של שירת המקהלה מאולי הטרגדיה הזאת. מי היה קהל היעד או מה המטרה? אני רואה שזמננו קצר, אז אנחנו אולי נרחיב בעניין הזה. מי היה קהל היעד או המטרה? אז כמובן יכולות להיות לפחות שלוש אפשרויות. קהל היעד הם דוברי היוונית, זאת אומרת הגויים, שאולי יש כאן הזדמנות בצורה אולי אפולוגטית, אולי כתגובה לגרסת הגירוש, להסביר מה באמת היה.
או לתת איזושהי גרסה שמגבה קצת את תרגום ה-70, כך שהדברים יהיו נגישים לקהל קורא יוונית, שמעוגן במסורות של הטרגדיות היווניות. אולי קהל היעד הוא היהודים. זאת אומרת, איזושהי חזרה על הדברים, לתת לדברים צורה של טרגדיה, אולי ללמד אותם קצת משהו שקשור לצורה של טרגדיה, אבל להנגיש את הדברים בצורה כזאת. אני מזכירה שוב שבעצם הסיפור היהודי הוא לא טרגדיה, הוא סיפור של הצלה גדולה. ויש מאמר של רייצ'ל דייוויס שטוענת שיחזקאל למעשה מתנגד לטרגדיה היוונית. והוא משתמש בצורה, כן, המחזה הוא בעצם תחליף ליטורגי לקורבן פסח. זאת הטענה שלה, והיא מנסה להוכיח את זה, מי שרוצה ימצא את המקור הזה. היא מדברת על היברידיות הלניסטית, זאת אומרת שהוא בעצם משתמש בכלי הספרותי שעמד לרשותו. שוב השאלה למה הוא לא בחר באפוס, והוא בחר במבנה הטרגי כדי להעביר את הדברים, כדי להעביר את הדברים כנראה לקהל יהודי, כדי לחזור שוב על הציווי של פסח. העלילה היא לא עלילה טרגית, החיבור בין הדמויות עצמם, שוב, אם אנחנו מסתכלים על הכללים הקלאסיים של טרגדיה, אין כאן אחידות של מקום, אנחנו נמצאים פעם על שפת הים, אמנם בסיפור, מזכיר קצת את מה שמופיע בפרסים של אייסחילוס, של שליח שבא משדה הקרב ומספר על התבוסה הגדולה, ובפעם אחרת אנחנו נמצאים עם ציפורה ורעואל על יד הבאר, כשמשה פוגש אותם, יש שם גם מפגש שמשה פוגש את ציפורה, יש שם סצנה כזאת גם כן, אז אין אחידות של זמן, אין אחידות של מקום, אחר כך אנחנו נמצאים עם השליח שמספר על מה שהוא מוצא באלים, מעיין המים, כלומר, זה לא לגמרי צמוד, זה לא לגמרי רצוף, קשה לשחזר ולראות איך כל הדמויות האלה מתחברות למחזה אחד, ומה היה בקטעים האחרים. ממה שקראתי וממה שראיתי, אני חושבת שבאמת העניין הוא כאן, הוא הכלי שמחזיק את התוכן, ומתקשר לנושא או לציווי בעצם, שמופיע במשנה ואחר כך בתלמוד, וכמובן באגדה, שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. כל הציווי הזה של בכל דור ודור, גם לחוות מחדש את יציאת מצרים, וראינו כאן את הרמיזה הזאת לצרות העכשוויות, הוא יושב במצרים, כן, הוא יושב בגלות, במצד או במקביל גם כן, החובה לספר ביציאת מצרים שוב ושוב, ולהנחיל את הסיפור, יכול להיות, בעיניי, זה יכול להיות הסבר טוב לגרסה הזאת. זאת אומרת, הוא בחר בכלי העכשווי, בכלי של העולם ההלניסטי, כדי לחזור עוד פעם על הגרסאות האלה, ובעצם להעניק איזשהו סוג של מדרש על המסורת הקיימת, כדי להעביר את סיפור יציאת מצרים בקרב היהודים, על ידי יהודי, בתוך כלי הלניסטי. תודה לכם.